ערב טוב לכולם, ירושלים עיר הקודש, שעה 12 בלילה, כאן בבית הכנסת גואל יוסף ושרה, מאות האנשים שמגיעים מדי ערב לשמוע דברי תורה, קודם אמירת הסליחות, שם שמריכם וחייכם, חודש אלול מתחזקים בתורה, באהבת השם, באהבת המצוות, ואנחנו מתקרבים בצעדי ענק לקראת יום ראש השנה, יום הדין. צריכים לדעת באמת מה העבודה שלנו ביום הזה. אז אם כן, כל בית ישראל כולם נוהגים מנהג ישראל להביא על השולחן מיני מאכלים טובים ומתוקים. למה מביאים מאכלים טובים ומתוקים? אז יש לנו פסוק שמשם לומדים, איכלו משמנים ושתו ממתקים ואל תעצבו כי חדוות השם היא מעוזכם. הפסוק הזה כולו נאמר על ראש השנה. אכלו משמנים ושתו ממתקים, דברים מתוקים, שטוב לו, מתוק לו לאדם בפה. למה צריך לאכול ולשתות דברים כאלו מתוקים וטעימים? שיהיה סימן טוב לכל השנה כולה. כל השנה כולה, שאנחנו בעזרת השם, כל עם ישראל, יעשו את הסדר הזה שנלמד אותו היום. לפי הסימנים עם התפילות, אז בעזרת השם תהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת. אז אם כן, המנהג הוא להביא את אותם הירקות או הפירות ש... הם ממהרים לגדול, וגם השמות שלהם מרמזים לדברים טובים ומוצלחים, השמות שלהם. אז אנחנו מתחילים בעצם בדבר הראשון שהוא התמר. אבל קודם כל יש שאלה בפוסקים, מתי עושים את הסימנים? יש כאלו שנוהגים לעשות אותם אחרי הקידוש, חוזרים מבית הכנסת, תכף ומיד מבינים את כל הסימנים ועושים את הברכות עם התפילות והבקשות מיד אחרי הקידוש. זה מנהג טוב מאוד, אבל יש פה בעיה שאם יאכלו שיעור של ברכה אחרונה ייכנסו במחלוקת גדולה מאוד בפוסקים. תמיד בן אדם לוקח תמר וחצי, יכול להיות כבר שיש לזה שיעור של 27 גרם, אם כן מתחייב בברכה האחרונה, יברך או לא יברך? עברו חמש תמרים, אבל לא מגיע בשלוש שבע. יש לך תמר וחצי, 27 גרם. ולכן לא כדאי להיכנס למחלוקת הזאת. בטח ובטח שלא בראש השנה ביום הדין. יש פוסקים שאומרים גם אם אתה אוכל גרעיני הרימון, ואפילו אתה אוכל גרעין אפילו אחד, יש אומרים דעה בשולחן ערוך שצריך לברך ברכה אחרונה. הלכה לא כמוה, לא כמותה, צריך שיעור 27 גרם. אבל יש פוסקים שאומרים אתה אוכל בריאה שלמה אחת כמו גרעין של לימון, אתה מתחיל ברכה אחרונה, אז למה להיכנס למחלוקת הזו ולא לדעת אחר כך אם לברך או לא לברך? זה אופן ראשון אחרי הקידוש. יש נוהגים לעשות את הסימנים אחרי הנטילה, עושים קידוש, נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, אוכלים שעור כזית לחם
ואחר כך מביאים את הסימנים. איזו בעיה יש כאן? שיש דברים שהדרך לאכול אותם היא מפת, ולא מברכים עליהם ברכה ראשונה, כי הרי אנחנו בתוך הסעודה. אז על התמר אפשר לברך ולפתור את התפוח, אבל על כל הירקות, הלוביה והקרטי והסילקה, זה דברים שמלבטים אותם עם הפת. אסור לך לברך עליהם בתוך הסעודה, ברכה ראשונה, בריאי האדמה. ולכן אנחנו מביאים בוטן אחד, מברכים עליו בורא פרי האדמה, פותרים את כל הירקות, ואחר כך אוכלים אותם כל אחד לפי הסדר שלו, עם הבקשות של כל דבר ודבר. ויש עוד שיטה שלישית, אחרי ברכת המזון, עושה קידוש, עושה נטילת ידיים, סועד את הסעודה שלך, מברך ברכת המזון, ועכשיו מביא את הסימנים, אין שום בעיה. יכול לברך על העץ, על התמר, על הלוביה, בורא פרי האדמה, וזה יפתור את כל מיני העץ, וזה יפתור את כל מיני האדמה. כל אחד יעשה כפי מנהגו, רק שיהיה באמת זהיר לא להיכנס לתוך מחלוקת הפוסקים. הראשון זה התמר. לוקח האדם את התמר ביד, מברך בורא פרי העץ, מכוון להוציא את כל המסובים ידי חובה, והמסובים מכוונים גם הם כולם לצאת ידי חובה. אבל אם הם לא כל כך מרוכזים, כל אחד יברך. הוא יברך, כולם יברכו ביחד איתו. קודם כל מברכים על התמר. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. טועמים מהתמר. אחרי שטעמו מהתמר, אומר את הבקשה. יהי רצון לפניך השם אלוקינו ולאלוקי אבותינו, שאיתנו תמר, שאיתנו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, וממשיך לנגוס עוד קצת מהתנ"ך. כך צריך לעשות. לא כמו אותם אלו, שיהיה רצון לפניך איתנו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. לא כך עושים. קודם כל מברכים את השם הנכבד, בורא העולם, בורא השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, טועם מהתמר. עכשיו נברך מהי רצון. מבקש את הבקשה. בעל הבית יבקש, כולם ישמעו, ויענו אמן. או שכולם יגידו איתו ביחד. זו גם אפשר. יהי רצון לפניך אשר אלוקינו אלוקי אבותינו, שאיתנו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. מי יכוון על שונאי ישראל, על אומות העולם, על כל המחבלים, המצרים, המרעים, שמרה לעם ישראל, עליהם לא יכוון חס ושלום על שום אחד מישראל. לא, אסור לכוון על עם ישראל, רק על הסורים. ויש רשימה ארוכה מאוד. יש את הסורים, הלבנונים, חיזבאללה, חמאס, איראן, סור טורקיה, סור ישראל, צפון קוריאה, גרמניה, כולם שונאי ישראל. תיפול עליהם במטרפה. חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תישברנה, וישראל שקום לבטח. עיר רפואה שלמה לכל חולי ישראל, חיילים, פצועים, אין עריפה עליהם, אין עריפה עליהם. זו זכות גדולה. שאדם יגיד יהי רצון לפניך, השם אלוקינו, ואלוקי אבותינו, שאיתנו אויבינו, ושונאינו, וכל מבקשי רעתנו. זה הראשון,
תמר. אחרי התמר לוקחים רוביה. יש לוקחים לוביה, שזה כמו השועית הירוקה. אם לא מצדיק כמה שועית, שועית ירוקה. ויברך, עכשיו תלוי איפה הוא נמצא, יברך את הברכה בורא פרי האדם. אם הוא בתוך הסעודה, לא מברך. אם הוא אחרי ברכת המזון, מברך. בורא פרי האדם, ותועל מהשועית, ואומר, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שהבקשה הזו היא על הלוביה, או על הרוביה, זה התלוי מה אתה אומר, מה אתה מחזיק ביד, או את הלוביה או את הרוביה, שאתה מבקש מהשם יתברך, שיעזור לך, שתלבבנו, תלבבנו, שיהיה לנו לב טוב, לב שמח, לב בריא, שיהיה לנו שמחה, כמו הגרעינים שנמצאים בתוך השועית הזו, ככה היא, התרמילים שלה כל כך סודרים, שהיא רצון, שתלבבנו, זה היה כמו הלוביה, לוביה, תלבבנו. אחר כך לוקחים קרק, זה הבצל הארוך, עליו אומרים יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, קוראים לזה קרתי. אז שיקרתו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. מיוחד. תזכרו תמיד, מברכים, קודם כל, על התמר בורא פרי העץ. טועמים, יהי רצון ושוב טועמים. באדמה, עכשיו זה גם כן, לקח את הלוביה, דרך בורא פרי העץ. פתר את כל פירות האדמה. ושתלבבנו, אומר את הבקשה, ותועל, חג חובר לקרתי. לא צריך לקרתי בורא פרי האדמה הרבה פעם. כבר בירך על הלוביה. אז פתר את הקרתי. אבל כן יגיד, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. שיקרתו אויבינו, אויבינו, שנמצאים למעלה בקת רגים. אויבי ישראל שנמצאים כאן למטה, שונאי ישראל, שיקרתו אויבינו, יכבד על כל הכוחות הרעות שנבראו מהאבונות שלו, ובפרט האבון הידוע, חס ושלום, שאדם לא שומר את הקדושה שלו, ויצאו ממנו טיפות של קרי, אז זה כוון שהכרתו, הכרתו אלה, המחבלים האלו, המקטרגים האלו, הכרתו. ואחרי הכרתי סלק, יש לוקחים סלק אדום, יש לוקחים עלי הסלק, יש עלי סלק, עלי סלק. לוקח אותם, לא מברך אדם, היא כבר בירך על הלוביה. אבל אומר את הבקשה, סלק, סלק, זה כמו או הסלק האדום, אפשר לקחת גם את הסלק האדום, או את העלים של הסלק, ושיהיו נקיים, נקיים מתולעים, שאם אדם קונה, שקנה חברה טובה, שהיא נקייה מתולעים, כי אתה עומד במשפט, מול המלך הגדול, ואתה עוד ממשיך להכניס אותו מול הפנים שלו, ביועדים שלך! מסוכן מאוד. לכן ניקח קרתי שהסלק, העלה הסלק, גם הקרתי שהבצד זה לא אותו, גם הלוביה, הלוביה זה אתר השועית עם התאמינים. תפתוח, תפתח, לפני כן נראה שזה לא נגוע בתולעים. יכול להיות חשוב שהלוביה הזאת נגוע בתולעים. אסור לאכול תולעים, חס ושלום. כל תולעת זה חמישה לבים. זה כאילו אכל חמש פעמים כזית חזיר. תולעת אחת קטנה.
ואם חד ושלום יתוש, זה כאילו שש פעמים כזית חזירה. זה חמור מאוד. צריך אדם שיבלוק את הלוביה, לפתח את התרמילים. פותחים את התרמיל, פותחים סכין, מסתכלים בפנים. לפני שמבשלים אותו. עוד הסגור זה לוביה. לוביה סגור, אז אם זה שועית, פותח. אם זה הסגור כמו השועית, שועית כזאת סגורה עם נקודה, אז אם זה לא נקוע, מבשל אותה, ואוכל בלי שום בעיה. אני צריך להיזהר שאדם, חס ושלום, לא יוכל דבר שיש בו תולעים. אז על הסלק, לברך. יהי רצון לפניך, השם אלוקינו, אלוקי אבותינו, שיסתלקו. סלק, זה השמות שלהם. השמות שלהם יפים מאוד. הסתלקו אויבינו. לשונאינו, לכל מבקשי רעתנו. זה סלק, האוהדות, אוהדים של סלק. מאחר כריקה, קר. יש מביאים קישוי לירושלים, ויש מביאים דלעת. בארצות הברית גם יש דלעת. מוכרים בסופר, דלעת. דלעת, הנה תקנה דלעת. ייקח חתיכה אחת ממנה. צריך לאכול כמות גדולה של כזית או של קפיצת לעם. לא. יגיד, יהי רצון לפניך השם אלוקינו אלוקי אבותינו, שתקרע, קוראים לזה קר, בערבית לתלעת קוראים קר, שתקרע רוע גזר דיננו. בעיקר הוא לפניך זכותי. זה שאתה אוכל את הקטה. אחריכן יביא רימון מתוק. לא רימון חמוץ. כל אחד יבדוק שהרימון שהוא מביא בראש השנה הוא מתוק ולא חמוץ. קח את הרימון ויגיד, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון. ואם הוא לא בירך עליו שיחיינו, אז יברך קודם כל שיחיינו. עץ הוא כבר בירך על התמר. עכשיו מה שנשאר לברך, כשיחיינו על הרימון. ואם הרימון הזה היה על השולחן, בזמן הקידוש בלילה הראשון, אז כשהוא בירך שחיינו בקידוש, הוא גם פתר את הרימון. אבל אם לא הייתה דעתו על הרימון בכלל, היה מחוץ לשולחן. ועכשיו הוא מביא אותו על העץ והברך על התמר. נשאר לו עכשיו לברך ברכת שחיינו רק על הרימון, ויוכל ויגיד את הבקשה שנהיה מלאים מצוות כרימון. ואחרי הרימון, תפוח, יש מבשלים אותו עם סוכר, ויש מביאים דבש. כל אחד יעשה כמנהגו. תפוח ודבש, או תפוח וסוכר מבושל. ואומר, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה מראשית השנה, מאלף תשרי עד אחרית שנה, כ"ט אלול, שנת תשפ"ב. בעזרת השם, עלינו ועל כל עם ישראל, כן יהיה רצון. נאריך ימים, ויהיה לנו שנה מבורכת. זה התפוח או בסוכר. ונשחי כתב סוכר. האשכנזים נוהגים דבש. כל אחד יעשה כמנהגו. כמנהגו, העיקר שיביא את התפוח הזה ויגיד את הבקשה הזו. הוא אומר עם כל המשפחה כולה, יהי רצון לפניך שאלוקינו, שכבודנו, שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה.
אם הוא אוכל דבש, הוא אומר כדבש, מראשית השנה ועד אחרית שנה. ואחרי כן מביא ראש כבש. אם הוא השיג ראש של כבש, מצוין. אם הוא לא השיג ראש של כבש, יביא ראש של עקב, ראש של תרנגול, ראש של דג. עכשיו זה בשר, זה דרך שהכל נהיה בדבר. בירכת העץ על הרימו, על התמר, פתרת את כל מיני העץ. בירכת האדמה על הלוביה, פתרת את כל הירקות שברכת האדם. אבל עכשיו אתה רוצה לאכול בשר, מהראש של הכבש או מהראש של הדג, לבדוק שאין בזה תולעים, קח חתיכה קטנה, יברך שהכל נהיה בדברו, ויטעם מעט מהדג, ויבקש את הבקשה, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שאיני יהיה לראש ולא לזנב. ואם יש לו כבש על השולחן, ראש של כבש, נגיד, ותזכור לנו, אלו של יצחק אבינו, בן אברהם אבינו, עליהם השם. זה הבקשה שרואים, אם זוכים להביא ראש של כבש. ואין לאכול דברים חמוצים בראש השם. כך כתב על הבן שלך, לא לאכול דברים חמוצים בראש השם. שתהיה לך שנה מתוקה. אתה רואה עכשיו, אתה עושה סימנים, אוכל דברים מתוקים. למה זה כל כמה שנה? כשנה, זה ייתן לך כל השנה כולה, שהכל יהיה מתוק, שהכל יהיה קל. יש מביאים ריאה של בהמה. אומר יהי רצון שתהיה לנו שנה קלה כריאה. הריאה של הבהמה, קלה מאוד. אז מבקש. יש מביאים סומסום, שניצחו את מיניות בכסומסום. סומסום, הוא מלא מלא סומסום. אבל היא רצון שניצחו את מיניות בכסומסום. מביאים גזר. אבל היא רצון שתגזור עלינו גזר. גזר, תגזור. יש נוהגים לאכול דגים, ואומרים יהי רצון מלפניך אשר אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנפרה ונרבה כדגים. ויש אומרים, אל תאכל דגים, דג
לשון דאגה. אתה תהיה דואג כל השם. אין תוכל דגים. אין תוכל דגים. אבל יש דואגים לאכול דגים. ומבקשים כל אחד יעשה כמנהגו. והעיקר שאנחנו גם... זה הוא אומר, מי שאוכל דג יגיד בפה, יהיה רצון שנפרה ונרבה כדגים. אז זה בקשה, תראה, בסדר. זה בקשה, יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא רוצה. אנחנו גם נוהגים במציאת הפת של המוצי, לטפל את הפת במלח. שלוש פעמים, ואחר כך בסוכר או בנש. קודם כל מטבלים את הפת במלח שלוש פעמים, ואחר כך בסוכר. לא כמו אותם אלו שהולכים ישר לסוכר. כמו ישר לסוכר. סימן טוב לשים קצת, לטבל את זה בסוכה, בסדר, מותר, אין איזשהו בעיה, זה מצוין. או בדבש, גם כן, בהחלט, הדבר הזה הוא מותר. ונוהגים לקרוא בסעודה את ארבע הפרקים של משנה מסכת ראש השנה. זה מובן לא בספרים או בסיפורים, זה דבר גדול ועצום מאוד, שכל אחד יקרא את ארבעה פרקים במסכת ראש השנה. אם יש לו זמן עם תרגום, תרגום. אם לא, אפילו יקרא את זה ככה. יכוון, יכוון כנגד ארבע אותיות שם הוויה שאתה קורא את המשניות של מסכת ראש השנה. זה דבר מעיתו, מה טוב, מעיתו טובה לעולם. דבר בנוסף, גם אתה זוכר על איזה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, רואה שאתה עוסק בתורה. התורה היא הכל בחיים, אז הנה יש לנו אותה. כל הלילה כולו מסודר לנו איך אנחנו נוהגים בו בערב ראש השנה, בשני הלילות. לילה ראשון, שלמדנו היום, והלילה השני אותו הדבר. יש בן ישחי כותב גם בבוקר לעשות. חידוש, חידוש, חידוש. הוא אומר גם בבוקר תביא את הסימנים. יש נהגו, תביא גם בבוקר את הסימנים. יש שם סימן בלילות של ראש השנה. גם בלילה הראשון וגם בלילה השני. כל אחד יעשה ונתנגו, יזכן השם וירח אותנו את כל הצופים בכל אהבת ברוך ישראל בסן דייגו, כל האוהבי התורה ולומדיה ששומעים בדרכים אותנו, מתחזקים ומעבירים הלאה את דברי התורה לעוד מקומות בעולם כולו, שמברך אתכם